ניסיונות בציון הקדוש של רבנו הקדוש לכבוד שבת קודש. רק התחלה. אז עוברים לחלונות, כבר אני אתעלם את זה, כבר אני אתעלם הכל. רואים? מחשוב. איפה סאנו, סאנו? סאנו. סאנו, איפה סאנו? הסאנו, איפה סאנו? עמדיה ועדה להם אותי בוטיופי. בוא נו, נשתות, אה? חומר ניקוי של סאנו בריח הפרסק. רגע, נשפז בריח הפרסק לכבוד שבת קודש, שיהיה ריח נעים. גם כל השבוע משתמשים בזה.